טוב, שלום לכולם. אני רוצה לראות לכם איזושהי השוואה בין שתי תיקים של אוספרי מסוג פלר. זה הדגם החדש שזמנתי לא מזמן, והנה הוא כאן. זה הדגם הקודם שהיה לי, והיה לי אותו גם כן הרבה זמן. עכשיו, אלה תיקים, כמו שאומרים, כבר בלוי, כבר די. יש בו עניינים כבר, תכף אני אראה לכם בדיוק מה. יש לי אותו, אלה תיקים שאני משתמש בהם כל יום. כלומר, התיקים האלה זה תיקים שעוברים שימוש, כמו אם זה נקרא לו כבר הריץ' רץ' בתפרים. זאת הסיבה בעצם גם שאני בסופו של דבר החלטתי להחליף אותו. עכשיו, לאוספרי יש אחריות, אני יכול לפנות אליהם לגבי האחריות הזאת, עוד לא החלטתי אם מגיע להם שאני אעשה את זה או לא. כי אני באמת ממש ממש מתעלל בתיקים האלה. כלומר, לפעמים גם שיש הרבה בחורף, צריך לסחוב סוודרים, דברים כאלה, או בגדים, או פשוט מתעלל בהם, ואני לא יודע אם זה הוגן שאני אבקש החלפה של הריץ' רץ'. היה לי את התיק הזה שנתיים וחצי, אולי אפילו שלוש שנים, ובאמת הוא עבר הרבה איתי, אז לא בטוח אם זה הוגן, עוד לא החלטתי. וזאת בעצם הסיבה שאני מחליף אותו, בגלל הקרע בריצ'ראץ'. אם לא הייתה קרע בריצ'ראץ', הייתי ממשיך להשתמש בו. עכשיו בואו נראה לכם את הבלאי של שלוש שנים של שימוש. אז כמובן, הרשתות קצת חורים בהם, זה חומר עדין יותר משאר החומרים, אז צפוי שיהיו בו חורים. אתם יכולים לראות שגם כאן יש חור בצד הזה, איפה שאפשר להכניס בקבוקים. וכמובן בצד השני כבר חורים רציניים יותר, וזה מספיק ששמים אותם קצת על המדרכה, קצת גוררים אותם עוד פעם ועוד פעם, ואז כבר קורה. החלק התחתון 100% בסדר, שום דבר. אם שמים שם פיסה קטנה כזה של בד עמיד יותר, אז לא קרה לו כלום. עכשיו, איזה כבר הראיתי לכם, ובואו נראה לכם עכשיו את הדבר שאני דווקא היה לי אבל סידרתי אותו. אתם רואים, הריצ'רץ' לא נפתח עד הסוף, אוקיי? נפתח רק חלק מהדרך, וזה בגלל שהוא לקראת הסוף הוא התחיל להיפתח, והיה איזה בעיה בריצ'רצ'ים בדיוק באזור הזה שאני עכשיו הוא תקוע בו. ומה שאני בסוף עשיתי זה פשוט תפרתי, לא יודע אם אני אצליח להראות לכם את התפרים, אבל פשוט תפרתי, לא יודע אם אתם רואים, אבל יש שם תפרים שעוצרים את הריצ'רץ', או איך שזה לא קוראים לזה, והוא לא יכול להיפתח עד לאזור שהוא מתחיל להתחרבש, אוקיי? אז מבחינתי זה היה בסדר. כלומר, אם לא נפתחים לי הריצ'רצ'ים העליונים שהראיתי לכם מקודם, אז רק הבעיה הזאת, העובדה שזה לא נפתח לי עתה, זה לא נפתח עד הסוף, הייתי מסתדר עם זה, הייתי זורם עם זה וממשיך עם התיק. אני יודע, עוד חצי שנה, עוד שנה, עד שהוא היה נראה כמו גרוטאה טוטלית, טוטל לוס, ואז הייתי מחליף. אבל הקרע הזה גרם לי להבין שהגיע הזמן להחליף אותו, וכיוון שהייתי מאוד מרוצה ממנו, אז החלטתי שאני הולך לקנות בדיוק את אותו הדבר. אני מאוד אוהב את הגודל, זה 28 ליטר או 32 ליטר, אני חושב 32 ליטר, זה גודל מצוין, ופשוט תענוג של תיק, כלומר מבחינת גודל ומיקור. עכשיו יש הבדלים בין הדגם של 2000 שהוא יוצר עד 2016, זה דגם של 2016, ואני אראה לכם את ההבדלים. אז קודם כל פה יש תא אחד יחסית גדול, אוקיי? בינוני כזה בגודל שלו, אתם רואים, הוא נכנס עד, היד שלי נכנסת כולה לתוך התא, אוקיי? שהוא מקום שבו אתם שמים את המפתחות, אולי את הטלפון, אם אתם אין לכם כיסים ומכנסיים, יש איזה שהם אזורים כאלה לשים עטים או מחזיקי מפתחות או כל מיני דברים מהסוג הזה, מין כזה חוצצים קטנים, וזהו. וחוץ מזה יש את התא הגדול שיש בו, הנה, שיש בו חוצצים כאלה לשים קלסרים או לפטופים או מה שזה לא היה. פה בתיק הזה הם עשו משהו שונה, שאני לא יודע אם הוא יותר טוב, פחות טוב, אז הזמן יגיד, אבל בסופו של דבר יש כאן תא קטן יותר, עדיין אפשר לשים בו נגיד מפתחות, אולי אפילו טלפון, אבל לא יותר, הוא יתחיל להיות צפוף, ואין לו שום חציצה, כלומר תא קטן אחד שבו אתם שמים את הדברים הקטנים שלכם. יכול להיות שזה טוב
לא צריך להתחיל לחטט ולחפש באיזשהו משהו גדול ולחשוב אם זה נאבד או שזה לא נאבד או שמשהו מסתיר משהו. אז סך הכל שיקול חדש שהם עשו בתיק הזה, ואני סך הכל חושב שהוא נכון. עוד משהו שאני אראה לכם זה, יש כאן גם תיק תא שני שהוא בינוני בגודלו. גם פה יש בו את החוצצים, אתם יכולים לראות שכבר שמתי את הדברים שלי, עולרים, חוטי תפירה, מחזירי אור לאופניים, אני שם פה גם מטען סולארי כזה שנמצא מתחת, והתיק הזה, התא הזה הוא יחסית גדול, ויש בו גם עוד חוצצים למטה וגם ריצ'ראץ', שאפשר לשים בתוך הריצ'ראץ' דברים נוספים, כלומר שתי תאים, תא אחד עיקרי ותא אחד מבודד יותר עם ריצ'ראץ'. עכשיו, כל התיקים של התיק, כל התאים של התיק הזה, אחד היתרונות באוספרי, ובגלל זה אני אוהב את החברה הזאת, מראה לכם פה את הכפות לאופניים, כל מיני דברים שאני שם, מחזיר אור לאופניים. מה שאני אוהב בתיקים האלה, יש גם, הנה, יש גם מחזיק מפתחות, כמו מחזיק שאתם לא תשימו את המפתחות, ואחרי זה תצטרכו לחטט כדי לחפש אותם, והנה מה שהבטח לכם, הנה הפלוסק שלי, קצת אלכוהול, ו... יש למטה גם ערכת עזרה ראשונה, שמאוד חשוב לדעתי לכל בן אדם שיהיה לו את זה בתיק, ומנעול אופניים קטן, שעכשיו כבר לא נמצא בתיק, ובזמן שצילמתי את זה, אז כן היה לי, אני כבר הפסקתי לשים את זה. מה שיפה זה שזה נפתח, כמו שאתם ראיתם, זה נפתח עד הסוף, כלומר, נפתח יפה, ואפשר באמת להגיע לדברים בקלות, בגלל שזה אחד ה... אוספרי יודעים לתכנן תיקים, אוקיי? כמובן, זה נפתח, ואני יכול תמיד לראות את הדברים שלי בצורה קלה, ולהגיע לכל דברים בצורה קלה. אז זה התא הראשי, אוקיי? התא הראשי, אני בדרך כלל שם בו תמיד מין כזה ג'קט רוח, מעיל רוח ומעיל גשם. יש פה עוד תא אחד הפעם, שהוא נסגר עם ריצ'ראץ' של... אפשר לשים בו לפטופים או ספרים או מה שזה לא יהיו קלסרים מתקטרים. יש עוד שתי מחיצות של, שבו אני מראה לכם את כל המסמכולוגיה שתמיד איכשהו מתגלגלת לתיק, תפסים, מחברת כתיבה כזאת. אני תמיד הולך לי עם כזה טארפ כזה של, שעשוי מחומר שנקרא טייבקס, שתמיד יש לי אותו בתיק. ולמטה יש לי גם מגבת, ובסך הכל תיק גם גדול בנפח שלו, ויש בו גם אפשרות של חציצה כזאת שמאפשרת לסדר את הדברים יותר בנוח. לא יודע אם זה יותר טוב או פחות טוב מהחציצה בתיק הקודם, יש לי את התיק הזה כבר יחסית הרבה זמן מאז הווידאו הזה שצולם, ואני יכול להגיד לכם שאני קצת יותר אוהב את החציצה בתיק הקודם, אבל זה בסדר גמור גם כמו שיש את זה בתיק החדש. וחוץ מזה יש את הדברים הרגילים בתיק הזה. אני פה במקרה מה שאני מסביר לכם פה בווידאו זה שאין יציאה לאוזניות. כלומר אין יציאה מאיזשהו מקום פה שאפשר לשים את הטלפון ולמשוך את האוזניות דרך התיק, שזה היה בתיק הישן. לא, אף פעם לא השתמשתי בזה. אז מבחינתי זה לא חיסרון, אבל אין את הדבר הזה, אוקיי? אין את הדבר הזה. וזהו, עכשיו בואו נראה לכם את מה יש פה. יש לנו כאן נעילה כזאת של אפשר לשמור בה. בואו נראה לכם מה יש פה. אז יש פה נעילה כזאת, הסמל של אוספרי כמובן. יש פה נעילה שאפשר לשים בה עם קליפס כזה, שאפשר לפעמים לתלות את דברים על הקליפס הזה, ואת הרשת לשים, אתם יודעים, בגד ים, דברים רטובים שצריכים להתייבש ואתם לא רוצים שהם ירטיבו לכם את כל התיק. כל הדברים האלה היו גם בתיק הישן. פה היה גם איזה מין חיבור כזה לתלייה של דברים שסתם ככה אף פעם לא ידעתי מה לעשות איתו, ובדרך כלל הייתי פשוט מכניס אותו ככה כדי שלא יפריע לי לתוך המסגרת הזאת, תוך ה... לא יודע איך לקרוא לזה הזה. אין את זה פה, כלומר אין את המסגרת הזאת, אלא עשו מין כזה מקום שאתה יכולה לתלות עליו משהו הרבה יותר נוח, הרבה יותר אסתטי מאשר בדגם הקודם.
אז שוב פעם, אני אוהב את הדברים האלה, אפשר לראות חשיבה, שחברה שיפרה משהו, עשתה משהו, שבפעם הקודם, שבדבר הקודם, אתם רואים, זה היה קצת מדלדל כזה, ולא ידעת מה לעשות עם זה, ופה הם עשו את אותו דבר, אתה עדיין יכול לקלוט דברים, וזה יותר נוח. בצדדים יש כמובן את האזור של בקבוקים, אותו דבר כמו בצד הקודם, כמו בתיק הקודם. ומאחורה, אני אהפוך את שתי התיקים ואראה לכם, יש את הריפוד, מחומר מאוד נוח, שבאמת עוזר להיפטר קצת מהזיעה, והפטנט הנהדר של אוספרי, לא יודע אם שזה גם לחברות אחרות, שפשוט מאפשר לכם לכוון את הרצועת חזה איפה שאתם רוצים. בצדדים יש חגורה, לנעול את התיק, אם יש לכם דברים כבדים, אז לנעול את התיק על המותניים. ואני הכנסתי את החגורה הזאת פנימה, יש אפשרות כזאת, זה לא קל, אבל זה אפשרי. הכנסתי את החגורה הזאת פנימה לתוך הנרתיקים של התיקי שתייה האלה, או השרבולי בקבוקים שבצדדים. ואז זה לא מפריע לי, כי אני באמת לעתים נדירות משתמש בתיק הזה בצורה כזאת שאני צריך את הקשירה הזאת סביב המותניים. אני אפילו שקלתי לחתוך את זה, כי אני ממש ממש לא צריך את זה. אבל פעם בהרבה מאוד זמן יוצא לי לסחוב משהו מאוד כבד על התיק, אז אמרתי, בסדר, נשאיר את זה. זה בתיק הקודם. זה מסוג הדברים שגם נידונים לפורענות, כלומר, אתם שמים את האוטו בתיק, הרצועה מדלדלת החוצה, אתם תורקים את הדלת, זה בדיוק מה שקרה לי פה, ואז נשבר האבזם הזה. בסדר, האמת חשבתי לחתוך את זה, גם בתיק החדש, גם בתיק הקודם, לא עשיתי את זה עדיין, אבל תדעו שיש את זה. אז זהו, בגדול אני מאוד מאוד מרוצה מהתיק הזה, אני מאוד אוהב את חברת אוספרי, אני חושב שהיא מייצרת תיקים נהדרים, יש להם גם אחריות על התפרים לכל החיים, חברה טובה, אמינה, התיקים עשויים במחשבה, וזהו, תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.